מתנות חדשות וזהו, קיבלתי בית חדש. בית אחד, אבל אל תגזימו איזה 8 בתים. כן, אבל עוד חודש אני קונה את הבית החדש לפחות שיצא, שאם ספיר רוצה לעבור לבית הזה אז יהיה לה. נכון. אז אני אעצב קודם את הבית שלי. אני בכל שתי קומות לעצב. יש לי 2 קומות לעצב, כי עשיתי את הקומה השלישית. עכשיו אני צריכה את הקומה השנייה לעשות. מה אני אעשה בקומה השנייה? עדן, מה אני אעשה בקומה השנייה? מה אני אעשה בקומה השנייה? לא יודעת. אולי אני אעשה אחד מהם חדר כביסה, אחד חדר כסף. יאללה. בחדר כסף צריך שהכל יהיה ירוק, כי כסף זה לפעמים ירוק. אז אני אצבע את זה כזה לירוק יפה כזה. ולרצפה אני כזה אעשה דשא, כי דשא זה גם ירוק. מעניין אם יש כאן עוד דברים ירוקים. עוד לא אני אעשה את הדברים הירוקים האלה. יאללה בוא נראה. יש כאן הרבה ירוקים, אני לא יודעת מה. כזה או כזה? מה יפה יותר אתם? כזה או כזה? אבל אני לא יודעת בעצמי, אני לא יודעת. לקחתי כזה. זה גם טוב. אז קודם אני אביא רק את הכסף. אוי, שכחתי את הכסף. איזה מוזר. לא, זה לא כאן, זה בספות. אוקיי. מלא כסף אני אשים. אבל ערימות, אתם לא מבינים כמה. אתם יכולים לשים ככה כסף. מלא. כי זה חדר כסף. ספיר. אחר כך לא יהיה לי כסף. תוציא עכשיו זהב. ואחרי זה תקחי מכאן את הכסף שנאבד לך. לא, אחר כך אני לא יכולה ללחוץ. זה כבר קרה לחברה שלי. באמת? כן. אוקיי, אני שנייה נתנתק מזה. ועכשיו אני אשים כאן את הזהב. זהב. 3 זהב ראשונים. ואז מעליהם הרבה. מה את רואה? זה אותם שעשיתי. אוקיי. תתעלמו מהרעש. כי יש סתם רואה. אוי, בטח. יו, עדן זה מחרפן, זה ממש צועק, כאילו. 1 ו2. יופי. זה וזה לכאן. אני מנסה לעשות את זה בערימות של 2. אוי, לא נורא. לפחות האמצעי יצא טוב. עדן, הכסף שאנחנו אוכלים, שהבובות אוכלות הוא חוזר? כן. אוקיי. אף פעם לא הבנתי את זה. כאילו חשבתי אם אנחנו אוכלים זה בתמיד. לא חשבתי שזה יוצא מחור אחר. תספיר, לא שיחקנו, בוא נראה את הצוות שיגמר לחבר. פעם הבאה אני לא אבקש להיות על פה. אז תעזרי לי ואז. אז תביא, אני אעשה כבר את הכל. אוקיי, עכשיו עדן עברה לעשות הכל. איי, חבל. אז כבר אפשר. אז הרימה חדשה. טוב חבר'ה, נעשה חלק 2? כן, במקום שאתם סתם כן. ביי יוש. נבזבז את הזמן. ביי יוש.